דיווח על לחץ גרמני, בשנת 2014 הושה בנייה של 2,600 יחידות דיור בגבעת המטוס, הן הוקפאו בשל התנגדות מרקל, ואז לפי הדיווח ראש הממשלה נתניהו הורה להקפיא בנייה שם בגבעת המטוס, וכך נהרס, בלתי אפשרי לייצר רצף יהודי בדרום ירושלים. זאב אלקין אומר, השר לענייני ירושלים, קידום הבנייה בגבעת המטוס הוא צורך חיוני, אסטרטגי ודחוף של ירושלים. משרד ראש הממשלה אומר, הסיפור לא נכון, לא היה ולא נברא. לשכת דובר ממשלת גרמניה, לא ידוע לנו על כך. אם כן, אם כן, אם שני הצדדים מכחישים, אז יש... אבל לא בנו! אז זהו. שלכאורה, אם שני הצדדים מכחישים, אז אין כאן סיפור, אבל זה רק לכאורה, בגלל שהמציאות בשטח היא שבאמת לא בנו. וכשלמציאות הזו מתווספות הפניות של השרים, אז, ותוסיף לזה את ההיסטוריה שלנו, לפעמים בגלל נימוס דיפלומטי, לפעמים בגלל שבאמת שמים לנו אצבע בגרון, כנראה שיש כאן משהו. רוב פויר, אני מניח שאתה מעוניין, אתה חובב ידוע של גבעת המטוס, חשבת לרכוש דירה להשקעה, תראה איזה ממשלת הימין, הקפיאו את הבנייה. אז בדיוק, אז יהיו בחירות, אז תצביעו כולכם למפלגה שתבנה אולי... מי? איזה מפלגה זו? לא יודע, אולי... אולי מרץ. אולי מרץ. אולי מרץ יבנו ב... אני לא יודע, אני באמת, אין לי מה נאמר על זה. ראיתי שמה שמדאיג בעצם את המתמחלים, זה שהגידול, הבנתי שהגידול ירד, נכון? דור זה ירושלים, זה לא מתחלים. דור זה ירושלים, הכי היקרה. יש סטרפים גם על זה. קלמן. לא יודע, אנחנו כל מה עסוקים פה בלהתווכח. כן בונים 20 יחידות דיור בקרני שמואל, לא בונים. בירושלים לא בונים, זה עצוב. האמת עצוב. שמעון, איך אנחנו מסבירים את הדבר הזה? אפשר להגיד, סליחה עוד שנייה, אפשר להגיד אלף פעמים לתרזה מיי, ירושלים בשבילנו זה כמו לונדון בשבילך, ולאנגלה מרקל, כמו שברלין שלך, ככה ירושלים שלנו, אבל בפועל, לא. בפועל, בסופו של דבר, יש סדר עדיפויות של ראש ממשלת ישראל. אפשר לאהוב את זה ואפשר לא לאהוב את זה. הסדר העדיפויות אומר איראן והמענה האסטרטגי כלפי איראן, כלומר צוללות, שאנחנו מקבלים עם המכה שלנו השלישית. זה במקום הבנייה? זה העסקה עם הגרמנים? כן, כן, כן. אז למה הם מכחישים? אז הנה, כן יש עסקה, למה שני הצדדים מכחישים? אני לא אמרתי שיש, אני אומר ששומעים כל הזמן... לא אמרת, רמזת. אני אומר... זה הפרשנות שלו. אני אומר כל הזמן, מי שחושב שראש ממשלת ישראל לא רוצה לבנות בירושלים, אני חושב שהוא מבין שיש סיבות מדיניות, גם מארצות הברית לפעמים, גם מסעודיה לפעמים, גם ממצרים וירדן וגם לפעמים מגרמניה, כי אני אומר את ראש ממשלת ישראל, אני לא אומר מה אני חושב עכשיו. שמע, אם מישהו אמר לי לפני 20 שנה ששימון ריקלין הגדול בונה ההתיישבות ומחדש היישוב היהודי בטבל, יישב לי פה פטריוטי ויסביר לי למה לא צריך לבנות בירושלים. הסברתי לך, אין תפיסת ראש הממשלה, קלמן. אני לא מאמין. קלמן. אני לא מאמין. קלמן, הסברתי לך, תפיסת ראש הממשלה. מה תפיסתך שלך? תפיסתי שלי, באופן אמיתי. אמיתי, רק אמיתי. שאני סומך על ראש הממשלה. בקיצור, זה מה שאני אומר, לא. סומך על ראש הממשלה. סומך עליו. סומך. לא אומן. אני בא ואומר. תגיד, מה הוא עשה לך? מה ביבי עולה לך? אתה יודע מה אתה לא מוכן לראות את פערה וסיגבותה והצלחתה של מדינת ישראל. מה שביבי עשה לי, זה מה שאני רואה בחוץ. תגיד לי, מה היה רבי שמעון פרס שדיבר כמוך כל השנים? תראה את המציאות, אבל למי שמעון פרס ככה פרס דיבר כל השנים, למה תקפת אותו? יש פה עובדות בשטח. גם פרס אמר...